תפליץ את החזירים האלה, השוטרים מירושלים והרופאים, היהודונים מירושלים, הקקות האלה, החילות המין האנושי, שמענים ומתעללים בשפלות ובאכזריות ומבצעים מעשים מגונים ומעשי אינוס באופן מתמיד ועקבי במשך שנים. עוד החזירים בני חזירות האלה ממשיכים לענות אותי גם עכשיו 2 ו-8 דקות ועושים עליי ניסויים במוח תוך כדי שאני מנסה להחזיר את המצב של הטלפון לקדמותו. הפליצות בני פליצות האלה, אימך שמם ושם זכרם, עם כל המסבלה שהם דחפו לי לטלפון, החיות האדם האלה. והשעה 2 ו-8 דקות, יום ראשון, 26 במרץ, שנת 2023, הם גם פגעו לי בראייה. אני רואה מטושטש בעין ימין, ובכלל בשתי עיניים הראייה פחות טובה, ומאז ומתמיד הראייה שלי הייתה 6-6, הכי טובה שאפשר, אפשר לבדוק את זה גם במשרד הרישוי. הראייה שלי 6-6, אני רואה טוב מאוד, אין לי שום בעיה בראייה. עם הרשימם והם פגעו לי בראייה, אני רואה מטושטש ובעין ימין, בכלל אני רואה מטושטש וההתקן שלהם נמצא פה. בעין ימין החזירים לחזירות האלה, עם הרשימם, גם פה ובעוד מקומות, עם הרשימם, ואני אעשה עוד תיעוד בעוד חצי שעה, עוד תיעוד וידאו, שום דבר הם לא אפילו לאף אחד עם הרשימם. ואם יקרה משהו מיוחד, אז לפני עוד שיעבור עוד חצי שעה אני אעשה תיעוד, והם עושים לי גם תקירות כואבות וממושכות בשתי הבוענים של הרגליים, באצבע האמצעית של רגל ימין, בשתי הברכיים, בפי הטבעת, בגב בצד ימין למעלה, באגודל של יד ימין ובאצבע האמצעית של יד ימין. ופה יוצא איזה משהו שפולט איזה אנרגיה וגירוי כל הזמן, ואותו דבר פה, על הפרצוף, החזירים בני חזירות. אמרתי שמם ושם זכרם, לא לחינם אמרתי שאני חושב שאני לא הייתי פוסל על הסף את האפשרות שבהתקני הסוסית הכושלים שלהם משולבים גם מרכיבים שנלקחו מהמכון הביולוגי בנס ציונה. יימח שמם ושם זכרם, ככה זה מרגיש בתוך המוח בכל אופן. יימח שמם ושם זכרם.